טוב, אנחנו לקראת ימים מאוד חמים, במיוחד ככה אנחנו יודעים שהיום זה אפילו היום החם ביותר של השבוע, ואני רוצה להראות לכם מוצר שקיים, שכל אחד יכול להשיג אותו. כל התופעה שאנחנו מכירים של שכחת תינוקות פעוטות ברכב. אז תראו, מוצר שחשוב שכולם ידעו עליו, שיד שרה מציעים. אפשר להגיע לכל סניף של יד שרה, לקבל את זה כאמור בחינם עם פיקדון של 40 שקלים. זה נקרא תף צפה, יש לנו פה את הסרטון שמראה מאוד מאוד פשוט את ה... צמיד הזה, קושרים לסלקל, את השלט הזה מצמידים למחזיק מפתחות, כן, לשלט של המכונית. מרחק של 10 מטרים בלבד, הוא מצפצף. פשוט מצפצף, כך שאם יוצאים מהאוטו ומשאירים בטעות את ה... בוא נעשה איזה ניסוי, מה את אומרת? ניסוי אפשר לעשות. אני יכול להיות התינוק? להתרחק. בבקשה. אני יכול להיות התינוק? להתרחק. מירי תתרחק עכשיו 10 מטרים ממני, וזה אמור לצפצף. זה מה שאמור לקרות. בוא נראה, בוא נראה. בהנחת הסלקל. הנה מירי, אני יוצאת פה אולפן עכשיו. ואני ככה נהגת שיוצאת עם השלט. וואה, הלכה. הנה, בבקשה, בבקשה. זה מהמם. המטרה היא שאתה מתרחק מאוד, תמיד שיהיה לך רגע. זה מדהים. זהו, פשוט מאוד, ממש פשוט. רגע, אבל שנייה, החשש בדבר הזה שאתה אמור לחבוט את זה מתישהו, לא? לא, זה פועל הסוללה, ויש לזה חיים ארוכים, וזה... זה כמו השלט של האוטו שלך. לא, זה שלט. בסדר, אבל נגיד שאני... מחזיק שנים. נגיד ואני בלי הילד באוטו, והכיסא שלו ברכב, ויצאתי מהאוטו, סתם, לא יודע, לאכול או משהו כזה, אז מה? להתעצף לי כל פעם? אנחנו נחתוק את זה במהלך התוכנית ונחזור אליך. אלף אתה מכבד את זה, אבל בטח אחרי כמה צפצופים זה גם מפסיק, אבל לפחות הצפצופים הראשונים, המרחק של מעל 10 מטרים... ניב, תאר לעצמך, זה מצפצף, ואתה אומר, אין לי ילד, נכון, או, אין לי ילד באוטו, ממשיך לך. טוב, סבבה. העיקר שזה באמת יצפצף, העיקר שמשהו יקרה. זה שזה נמצא בכל הסניפים של יד שרה, וכל אחד יכול לקבל את זה, וזה מציל חיים, אז תף צפה, כך נקרא המוצר הזה.